אהלן חברים, בית נוסף, אינדיאנפוליס, מה שנקרא סיור חפוז בין מספר פרויקטים שיש לנו פה, רק להראות לכם שזה לא רק עבודה משרדית ושיווקית ולייב פייסבוק כל הזמן. מתקדם יפה מאוד, אנחנו, בוא נגיד, הקבלן אומר 3 שבועות לסיום, אני אומר 5 שבועות, דופלקס שאיחדנו לבית אחד, ענק, אני אתן לכם ככה מבט, אתם ברקע בטח שומעים את ה-Junior, את המוזיקה. לקח הרבה זמן פה להסדיר עניינים של רישיונות ופרמיטים ובעיות עם קבלנים, היה פה הרבה מאוד, אבל עכשיו יש פה צוות שפשוט עובד, אני לא יודע כמה הם כרגע, אבל... Junior, can you... Oh, okay. Someone lower the music? Thank you. What are you working on? The bookshelf. The bookshelf? Yeah. Which one? He wants one between the two. Oh, between the two posts. Perfect. All right. Excellent. Okay. היה פה המון עבודה. עשינו את כל הכניסה החדשה. די פשוט, לא צריך פה פנסי. ופה ריצפנו מחדש מבטון. רצפות חדשות. פה הבית הזה היה דופלקס, 2 חצאים. ואיחדנו את זה לחלל, זה חלל ענק, מטבח שמה, יש חדרים למעלה. מה שעכשיו שאלתי אותו בחוץ, הוא עובד על מידוף כדי ליצור פה, אנחנו צריכים בין השני עמודים התומכים האלה לעשות מידוף דו צדדי, שיהיה ככה נקי ופתוח. כמובן שיש עוד עבודה, סידרנו את המדרגות האלו, המטבח כבר מותקן, האמת שגמרו אותו אתמול. I love this smell. הנה, עוד עושים טאצ'אפס כמובן, הכל כבר לקראת שלבי סיום. גומרים, נראה לי, מעובד במרטף, מסדר כל מיני, מנקה ומסדר. גראז' בנוי כבר. גראז' פנוי, בנינו דק, גראז' מוכן, סגור, כבר אין מה לעשות איתו יותר. זהו, רק להראות לכם פה, לפעמים... יוצאים גם, לא לפעמים, הרבה פעמים, אז אני פה יומיים באינדיאנפוליס, מה שנקרא, בשטח, נפגש עם קבלנים, נפגש עם סוכנים, הייתה לי פגישה עם סוכן חדש, סוכן ותיק, אתמול, היום, יש לנו בית שאנחנו שמים פה Airbnb, גם אליו הלכתי, אתם רואים, התקרה הוא צריך לצבוע, הלכתי לבדוק מה קורה עם הבית הזה, בית אחר, שאנחנו, 2 בתים נוספים שאנחנו מתחילים עבודה, מה קורה איתם, סתם ככה, אתמול הוא אמר לי, הבחור שעובד פה, שהכניסו פה את המשאית בטון, היא ריסקה את הבור מים, זה נקרא water pit, והwater pit הזה, זה לא זול, אלא זה לא מאוד יקר, אבל זה לא זול, הם ריסקו את זה, זה יצר עוד פעם איזה בעיה, הם לא התכוונו, החברת מלט שלך, תקנו על חשבונם, סידרו את זה, בחוץ עוד כמעט ולא נגענו, זה רצינו להתמחד ולגמור אותה בפנים, אז יש עוד עבודה מבחוץ, פאוור ווש, צבע, טאצ'אפס, תיקוני סיידינגס וכדומה, מקום אחד שצריך לסדר את החלון. היום עובדים פה 6.5 אנשים, או און אנד אוף, יכול להיות שאחד זז, אז אולי עכשיו אנחנו דאון טו 5. זהו, דש, מחר אני בשיקגו, אני מקווה אולי להספיק גם לעשות איזה וידאו 2, יום חפוז בשיקגו של כמה פרויקטים, גם אמור להיות קלוזינג על אחד מהם, מכירה, תמיד טוב, לילה טוב בישראל.